רק הלב יודע להרגיש. כתבה ריקי זקן. הרגליים יודעות לקפוץ. המותניים ימינה ושמאלה רוקדות. הידיים לשלום מנופפות. האצבעות מדגדגות. רק הלב יודע להרגיש. ריחות באוויר מתפזרים דרך נחיריים אל האף. חודרים. בעיניים אני רואה צבע בהיר, הצבע כהה. באוזניים מקשיב לסיפור חביב. רק הלב יודע להרגיש. הפה יודע לטעום. כשמר אני מתרחק. כשמתוק אני צוחק. כשמלוח עושה פרצופון. כשחריף מוציא את הלשון. רק הלב יודע להרגיש. כאשר אכפת לי, או כאשר אני אדיש. עצוב או שמח, אוהב וסולח. לא רוצה או מרוצה. הלב יודע חיש, רק הלב יודע להרגיש.